מה אתה מבין? לא, זה מזכיר לי למשל שאם אני, אם כואב לי משהו, הדבר שהכי עוזר לכאב הזה, פשוט להיות לכאב, אפילו להיות אותו בעוצמה. כן, להסכים לו. זה או להגיד, להיות הוא. זה או להגיד, אני לא קיים, הוא המחליט, או להגיד, הוא לא קיים, אני המחליט. אבל אם אתה מזלזג, אתה אומר, גם הוא קיים, וגם אני מחליט, עכשיו אתם מדברים. יש קונפליקט. לא, אם אתה עם הכאב אחד, אתה לא תרגיש אותו. לא, זה אחד עם הכאב. שאלת השאלות. אם אתה אחד עם הכאב, אבל מה זה אחד עם הכאב? בדיוק. אם אתה אחד עם הכאב, אז אני כואב. מאיפה אתה אחד עם הכאב? מה זה בכלל אתה אחד עם הכאב? מה זה אומר? נגיד שעכשיו צופטים אותך, מה זה אומר? נכון, אז באותו רגע אני... בוא נחשוב שאני אכיר, אבל אני לא, אבל כאילו... אתה נכנס לתוך הכיר, ככה... מה זה נכנס? לא נכנס להסביר, אז תסביר, אז תסביר. לא מתנגד, זאת אומרת... ואם הוא יותר כואב? אז הביטול יותר... יש לי שאלה, שאלה. כשאתה רעב אתה אוכל? כן. למה? תתמסר לכאב. כן. לא, תתמסר לכאב. תהיה איתו אחד, תזרום איתו, אל תלך לאכול, מה? אני לא עשיתי דרך, אז תנסה, בוא ננסה את זה רב. אבל הוא מתמסר, אני אמצא שהוא הולך לאכול. לא, אבל הוא לא אמר, אז זה לא להתמסר לכאב, זה להתמסר להיפוך. תלוי במה מדובר. הבנו. להתמסר לכאב, אז לך עם הכאב עד הסוף. תגיד, אם אני רעב, לא אוכל. אני מת לאכול, מת לשתות. לא, לא אשתה, אני מתמסר לכאב, מתמסר לכאב. בסוף, הכאב אולי יתגבר עליך. אני ראיתי בה... אני אמרתי להתמסר לכאב? לא. נכון. לא, אבל אתה אמרת... אמרת שאם אני אצל לא יכול, אני לא יכול. זהו, אמרת... אני לא יכול, אני לא יכול. עד הסוף. ובכל זאת אני אוכל כל פעם שאני אוכל. נכון. נכון. כאילו, למה אתה הולך לאכול בסוף? כי אתה מפחד. אתה לא נס. מה יקרה לי? אני אמות, מה הבעיה? לא יוכל ואני אמות, מה הבעיה? אז יחב לי, והנה עוד 30 שעות אני מת. זהו, מה הבעיה? זה רק בדיבורים. כאילו, תכלס אתה מוכר. לא, לא, יש מצב שאתה יכול... כשרוצים עושים. אתה יודע, אני הפסקתי לשם אחרי 20 שנה. ועשיתי כמה ניסיונות ואחד הצליח. הייתי תמיד גורם למטרה גדולה, התנגדות כגודל המטרה, ככה התנגדות שלו. וואלה. אמרתי, אני מציג לשם לשלוש דקות. אחרי זה לא שלוש דקות, וככה 20 שנה, 30 שנה אני כבר שלוש דקות. כצלחת להאמין לעצמך שזה לשלוש דקות. אם הלכת לסך להתמין שזה לשלושים שנה, אתה לא היית מצליח לעשות שלוש דקות. לא, לא, זה היה סיכוי. זה לא שיטה, לא יודע, זה הלך. עוד שאלות על העניין הזה. סכמי את, מה הבנת? זה נגיד, יש לי שאלה. צריכה לתת עד הסוף, מצד אחד להבין שאני אלוהים ואני זאת שרוצה. מה אמרת? אני צריכה להבין ש... לא, לא, את לא צריכה להבין שאת צריכה לבדוק. אני צריכה לבדוק, אני שומע צריכה כבר, זה מתחיל לצרום לי. מה אמרת? אני צריכה, מצד אחד אני צריכה להבין ש... לא, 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 את לא צריכה להבין ש... סתם, את צריכה להבין ש... בסדר. קרים משהו, לא משנה. אין בעיה, צמרי, צמרי לזה, בסדר. מצד אחד אני מבינה שאני זה המציאות שרוצה שזה מה שיקרה. אוקיי. מצד שני אני מבינה שזה לא כך הבנתי, שאת הרע, אני לא כך... לא רע לך את יותר טוב. נניח. אבל רק בגלל זה כל הזמן מחפש את יותר טוב. כי את חושבת שלא הכל רע. אני לא יודעת מה זה רע כל כך, כאילו אני לא... בפשיטות, בפשיטות. רע פירוש, תקשיבי, אני אסביר לך, את יודעת למה אני... אני חושבת על הרע שהייתי לפני הרבה שנים. אני מבין מה את אומרת. אז אני כמובן משווה אותו, אז אני לא יכולה שיהיה לי רע עכשיו. את יודעת למה אני רע? באופן יחסי. כן, באופן יחסי, אני לא... אז זה היה לי כל כך רע שאני... את יודעת למה לי רע יותר ממך? אני אסביר לך, לא טוב יותר ממך, וגם לא טוב ולא רע יותר ממך, אני אסביר לך. למה רע יותר ממך? את בחורה רוחנית,
עכשיו, מה זה אומר בחורה רוחנית? את אומרת, תראה, אני לא צריכה שהכל יהיה כרצוני תמיד. אני מספיק לי שלפעמים זה כרצוני, לפעמים זה לא כרצוני, אני מאושרת. מה, אני צריכה שהכל תמיד יהיה כרצוני עד הפרט הכי קטן? לא, אני לא צריך להתאפס לקטנות. כאילו, מה, כל דבר שיהיה מושלם? 50% מושלם זה גם טוב, זה בן אדם. זה את, את בחורה מאוד רוחנית. עכשיו, אני בן אדם, עכשיו, למה את בחורה מאוד רוחנית? את מכירה באלוהים. את אומרת, בסתר ליבך, יש איזה אלוהים, עושה הכל, מי אנחנו שנשאל שאלות, אם הוא עושה, ככה זה, וזהו, לא חייב שהכל יהיה איך שאני רוצה תמיד. אני בן אדם אתאיסט, אני לא אומר באלוהים, אני לא אכפת לי מה אני רוצה, אני רוצה שהכל יהיה איך שאני רוצה תמיד. בגלל שאני כל כך שחצן וגאוותן וחוצפן, שאני רוצה שהכל יהיה כרצוני תמיד. לכן מאוד רע לי, בינה מאוד רע לי, כי זה לא כרצוני תמיד. לא שזה לא כרצוני תמיד, זה תמיד לא כרצוני בשלמות. הבנה? את כאילו צדיקה, צריך ללמוד ממך. את אומרת, תראה, לא נעים לי, מה, שהכל יהיה כרצוני תמיד? שהכל יהיה מושלם תמיד? מי אין לי בכלל שאני אבקש כאלה בקשות? מי? וזה סמכות. זה מגלומניה, זה מה, להיות אלוהים? כאילו, מה זה הדברים האלה? כאילו, מה? אנחנו קודם כל רוצה להיות בן אדם, קודם כל אני צריכה לתקן את עצמי, אולי אני לא מושלמת, אולי יש לי בעיות שבקרמה שלי שבגללם אני סובלת, כל מיני סיפורים. אני לא מעניין אותי בעיות בקרמה, ולא מעניין אותי שלא מושלם, לא מעניין אותי כלום. אני רוצה שהכל יהיה מושלם תמיד כרצוני עכשיו. לא אכפת לי שזה לטובה, ולא אכפת לי שאלוהים רצה, ולא אכפת לי שום דבר. אני רוצה שעכשיו הכל יהיה מושלם כרצוני נקודה. בלי שום שאלות, אולי, אבל, מדוע, כלום, ככה אני רוצה. אבל כשאתה רוצה כזה דבר, אתה בבעיה מאוד קשה. כי זה לא ככה. אז אתה תמיד רע לך. אז כל כך רע לך, שאתה אומר, עזוב, אתה לא אכפת לי מה קורה. אני כל כך רוצה, תראה, אני רוצה שזה יהיה כרצוני 100%. אם זה לא כרצוני, עכשיו יותר מזה, אני גם בחורה רוחנית מאוד סיבה. כי את אומרת, תראה, גם אני רוצה שזה יהיה כרצוני, אבל אם זה לא כרצוני, לא צריך להתעקש. מה, להתעקש? זה כרצוני, לא כרצוני. כן, תראה, אני מאוד רוצה להיכנס לארץ, להצליח, להצליח, אני מתעקש עד הסוף. אני, לא מעניין אותי כלום. אם אני כל כך חצוף, כל כך אז פנים, שאני רוצה שהכל יהיה כרצוני תמיד בשלמות, שאין שלמות אחרה, שיהיה כל כך כרצוני, שלא יוכל להיות יותר כרצוני. שזה כל כך מושלם, שגם לא יהיה אפשר להיות יותר מושלם. ואני כל כך רוצה את זה, עד כדי כך שאם אין לי את זה, אין שום משמעות לשום דבר בעיניי. כי את, גם אם אין לך את זה, את אומרת, טוב, נו, מה? אני אין לי את זה ממה שיש. את בחורה רוחנית, את בחורה רוחנית, את באחדות, את זה, זה כל אחד, סיפורים. אני לא כל אחד ולא כלום. אני רוצה שזה תמיד יהיה כרצוני, בשלמות של שלמות אחריה, ואם לא, רע לי הכי גרוע בעולם, הכי גרוע בעולם רע לי. עכשיו, בגלל שכל כך אני רוצה שזה יהיה כרצוני, ממילא, אני כל כך רוצה את זה, עד כדי כך שאם זה טיפה אחת פחות מרצוני, אני לא רוצה את זה בכלל. כאילו, את נגיד שאת אומרת, אני רוצה מיליון דולר, ואם חצי דולר פחות, את אומרת, קח את זה, אני לא רוצה, לשום פנים אופן, אני שונאת אותך, אני לא רוצה להיות על פית. נגיד שאת, רוצה מיליון דולר או בשטרות של 100 דולר. מביאים לך את זה בשטרות של דולר. את אומרת לו, לא רוצה, רצים בשטרות של 100, אתה לא טעית להביא לי בשטרות של דולר. מבינה? זה, כי את משוגעת. כי לא, את לא משוגעת. את אומרת, מה זה משנה אם הוא הביא לי מיליון דולר ככה או ככה? אני לא, אין דבר כזה. אם אני רוצה את זה בשטרות כאלה, זה בשטרות. זה בשטרות כאלה, אני לא מוכן להתפשר על השטרות. בשום פנים באופן, אם זה לא יהיה בדיוק איך שאני רוצה, לא רוצה את זה בכלל. בכלל אני לא רוצה את זה. עכשיו, בגלל שאני כל כך כאילו אובססיבי, הכי אובססיבי בעולם, אז אני רוצה את הכל בשלמות, ולכן אני גם תמיד מתאכזב בשלמות. מתאכזב בשלמות, כי זה אף פעם לא כרצוני בשלמות. עכשיו, כשזה לא כרצוני בשלמות, אז זה אומר, אז אני לא רוצה את זה בכלל. בכלל לא רוצה, עכשיו, הבעיה יותר חמורה. כי אני גם מבין שאני גם אף פעם לא אקבל את מה שאני רוצה בשלמות. כי יש בן אדם שאומר, אני מתאכזב, ואני מצפה שאולי אני אקבל את זה בשלמות. אני גם מבין שאני גם אף פעם לא אקבל את מה שאני רוצה בשלמות. כי לא משנה מה יהיה, אם אתה קיים, זה לא יהיה מושלם. אם אתה קיים, יש משהו שרוצה, זה לא שלמות. זה ייאוש כל כך גדול, שאתה כבר לא רוצה אותו שום דבר.
אתה כאילו אומר, כבר אין טעם לרצות, אני בכל מקרה לקבל את זה. אז אם אין טעם לרצות, אז אתה לא רוצה שום דבר. אז אם אתה לא רוצה שום דבר, אז אין שום בעיה בכלל. אין ייאוש. אז אין שום בעיה. מבינה? אבל אם את בחורה רוחנית, את מאמינה באלוהים, את אומרת, לא, מה, אני אבקש הכל? אתה מספיק לי חצי, אם אני תמיד רוצה יותר. אני אומר, לא, אני רוצה הכל, או הכל או כלום. או הכל או כלום, אין הכל, כך כלום. טוב, אז כלום, אז היא מסתפקת לי בכלום. הבנת? עכשיו, מה שקורה, זה שכל כך רע לך, עד כדי כך שאתה לא רוצה שום דבר, ואז זה שווה לך, מה זה שווה? מה שאתה חוזר, אז בגלל שזה היה שווה לך, יש לך את הראשים של השווה, אז אתה רוצה את הכל. אבל אז לאט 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 אתה מדרדר ואתה פעם לא רוצה את זה. מה זאת אומרת פעם באחד, ואתה פעם רוצה את הכל? אני לא אומרים את זה. בעצם שאתה רוצה את זה, זה אתה רוצה. אני באתי לגבי כזה דבר, אתה לא רוצה שום דבר. הבנו, אתה לא רוצה. איזה? לא רוצה, שווה. כלום. זה לא יתהפך לטובה. זה יתהפך לשווה. זה לא משנה, לא טוב ולא רע. אוקיי, עכשיו התבטלת לגמרי, אמרת, אני אפילו לא רוצה להיות קיים בכלל. לא רוצה להיות קיים, אתה לא רוצה להיות קיים, אתה לא קיים. עכשיו נהיית קיים. עכשיו, אתה עכשיו מהצד שזה שווה, אז זה לא רע. זה שאני משתגע מזה, זה הקטע שמחרפן אותי. מה אתה משתגע? גם כשאתה יוצא, עצם ברגע שאתה יוצא, אתה יוצא עם שני קווים שהם זהים. מה אתה אומר? אתה יוצא עם שני קווים שהם זהים. תסביר עוד פעם. אתה יוצא, אני אך ולא יצא. אני יצאתי שני... אם אתה בשווה, אתה בשווה, אז בסדר, הכל בסדר. לא, בשווה, לא, בשווה לא כל בסדר, בשווה אין... יש שום דבר, כן. אין שום דבר, נגמר. יצאת החוצה, אתה רוצה, ובו בזמן אתה גם לא רוצה, שעדיין... אני רק לחדד. אז אתה עדיין בשווה. כל כך רע לך מזה שאתה קיים, עד כדי כך שאתה לא מסוגל אפילו לדמיין שאתה קיים או שזה רע. כמו שאמרת קודם, אני לא מסוגלת לסד את זה. כאילו, אתה כל כך רע לך מהקיום, שאתה אפילו לא מסוגל לחשוב על זה שאתה קיים, אז אם אתה לא מסוגל לחשוב על זה שאתה קיים, אז אתה לא קיים. קיצור, לא קיים. נגמר. לא, אוקיי. תמשיך. היינו בשווה, יצאנו ללא שווה. אבל בלא שווה, לא, זה היינו... שווה... למה? לא... למה? כי זה שאתה לא רוצה. רגע, רגע, רגע. היה הכל רע, התבטל לכלום. התבטל, בסדר. חזר. עכשיו יש טוב ורע. נכון, יש טוב ורע. אבל איפה שיש טוב, הטוב עצמו... יש טוב ורע, חזרנו לטוב ורע. בסדר, טוב ורע, אבל טוב עצמו... הטוב עצמו הוא גם רע באותו מידה גם כן. אז אתה עדיין בשווה. אני לא מבין את זה. קודם כל שווה איזה שאין הבדל בכלל. אין הבדל בכלל. אז אני לא מבין איך יש הבדל. כבר יש מינונים. אני לא מבין איך זה שיש הבדל מצד אחד. מצד שני אני מבין שהשאלה שלי נובעת מזה שיש הבדל. תסביר עוד פעם את השאלה. בואי נפרד או תסביר. תקשיב, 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 תקשיב,